בואו נתחיל מטל. טל, מה את מאחלת להלל יום הולדת? הרבה אושר, שמחה, תאכלי טעים. ותוכלי עד 120, ושתראי את בית המקדש. אני מברכת על זה. לא, אמא מפיק, אם את רוצה את זה, אמא לא מפיק. תשכח לאכול בלי לברך. ושלא תשכח ליטול ידיים, לעולם. ולהתפלל ולהגיד ולהגיד אשר יצא סוף מה שרוסים. ושהיא תמיד תהיה טעימה כמו העוגה הזאת. אמן. יערה, מה את מאחלת להלל יום הולדת? שיהיה לך עוגה טעימה ומתוקה. הנה, יפה, התגשם. מה עוד? עוד ברכה? שיהיה לך שלא יהיה לך אור. קטנות. שיהיה לה מה? קטנות יפות. הנה, יש לה מתנה יפה גם. גם תעגילים. יאללה ברקת, מה? איך תמיד היינו אומרים שלא יהיה לה חורים בשיניים. רגע, איילה, מה את מאחלת להלל יום הולדת? שמח. כל הכבוד. אני מאחלת להללי אני מאחלת שיהיה לה כיף בחוג, שיהיה לה ושתשתה בכוס שקניתי לה, תהיה ילדה טובה. שתהיה ילדה טובה, ושתהיה אוהבת שלום ורודפת. אמן! מה היה? שתהיה שמחה הרבה. ושתהיה לה שנה מוצלחת. אמן! אלה. מה את מאחלת להלל? אלה, מה את אומרת להלל? זה מה שאני מאחלת לעצמי, לאכול. כן, את אוהבת אותה? נהיה נשיקה באוויר. תני להלל נשיקה באוויר. יש לה יום הולדת. אנחנו לא רואים את הנשיקה. בואו אני אוכלת. הללי, מזל טוב.